תודה שנשארתם איתנו. פעם, לא כל כך פעם אם אני עוד זוכרת את זה, אבל פעם כל משחקי הליגה הבכירה בכדורגל שוחקו בשבת וכמעט באותה שעה. התוכנית של שירים ושערים ששודרה בכל ישראל הייתה בעלת הרייטינג הגבוה בכל הזמנים. היום זה כבר אחרת, ובכל זאת, האם אפשר להפריד בין הכדורגל לשבת ובין השבת לכדורגל? המשחק בשבת בעצם מעולם לא הוסדר, והוא נוגד את החוק. שנים של התעלמות הסתיימו עם עתירה לבג"ץ. הכדור עכשיו נמצא בידיהם של הפוליטיקאים, שיחליטו מן הסתם לפי המקום שיש פה יותר קהל. באולפן שלנו נמצאים קפטן נבחרת ישראל לשעבר טל בנין, עיתונאי ידיעות אחרונות נדב צנציפר ויושב ראש מנהלת הליגה אורן חסון ועורך דין אורי פז שהגיש את העתירה לבג"ץ. שלום לכם, רבותיי. קודם כל נספר שהכתב שלנו בן מיטלמן הוא חשף השבוע את התשובה של המדינה לבג"ץ, ושם נאמר שבעצם אין רצון לשנות את הסטטוס קוו. למה לשנות אותו באמת, עורך דין אורי פז? זה עבד כל כך טוב 60 שנה. כי הסטטוס קוו לצערנו מקורסם, הולך ומקורסם ברבות השנים. החוק שעות עבודה ומנוחה קובע חד משמעית ששחקני כדורגל הם עובדים. בג"ץ קבע את זה בשנת 1990, והחוק אוסר להעסיק עובדים בניגוד לרצונם בשבת. בגלל שהם נחשבים לעובדים, ובית הדין הארצי לעבודה חזר על ההלכה הזאת. אבל אף אחד לא מכריח אף כדורגלן לעלות למגרש בשבת. כן, וזו בדיוק הבעיה, שכן, לצערנו כן, ולכן הם פנו לבית הדין לעבודה. אני מזכיר לכולנו איך כל זה התחיל, ובית הדין לעבודה החליט שאכן יש בעיה חוקית בנושא הזה, וההתאחדות הסכימה לכן להשבית את המשחקים בליגה הלאומית. לאחר ההסכמה שלה לפני בית הדין, אגב, מה הרעיון להשבית בליגה הלאומית אם משחקים בליגת העל? כלומר, או שזה עניין עקרוני או שזה עניין פרקטי? העניין לא נדון בפני בית הדין, אז הוא לא נתן הכרעה בנושא. ולכן מה שהוחלט, ביום למחרת ההודעה שלהם לבית הדין לעבודה, הם חזרו בהם מן ההסכמות, ואז כל השאר גלגול היסטורי. אני מבינה את החוק, אבל זה משהו שמתנהל כבר הרבה זמן. נכון. אז? מה קרה? השבת אותה שבת, הכדורגל אותו כדורגל. אני אסביר לך מה. 3 שנים עד לפני 5 שנים, מלפני 5 שנים, 3 שנים ראשונות לא שיחקו בשבת. ביום בהיר אחד, בליגה לאומית. אוקיי, אז אתה אומר... יום בהיר אחד הודיעו להם שכן חוזרים לשחק. אתה רוצה שיפעילו את החוק הזה רק על הליגה הלאומית? אנחנו בעתירה שלנו ביקשנו על כל ענף הכדורגל, וקיבלנו צו על תנאי על כל ענף הכדורגל. מה אתה אומר? קודם כל, הדברים לא מדויקים בעליל. הכדורגל משחקים בשבת, גם בליגה לאומית משחקים בשבת לאורך כל השנים. זה נכון שבמהלך 3 שנים האחרונות היה איזשהו סטטוס קוו שחלק מהמשחקים משוחקים ביום שישי, וחלק מהמשחקים משוחקים גם ביום שישי לתוך השבת. ואם שחקן לא רוצה לשחק בשבת? באמת, בעקבות הדיונים שהיו בשנה שעברה, הגענו להסכמה. אבל רגע, לפני זה היו מכריחים? א', לא מכריחים אף אחד. מעבר לכך, הגענו להסכמה יחד עם ארגון השחקנים, שזה לכן תמוה בפניי בכלל הפנייה הזו, משום שארגון השחקנים חתום על המסמך עם השחקנים שישבו כחלק מהוועדה שהייתה בראשותו של שר התרבות והספורט, שהוגשה בסופו של דבר ליועץ המשפטי לממשלה, שניתן פתרון לאותם שחקנים שאינם רוצים לשחק בשבת. יש להם 2 פתרונות. פתרון אחד זה שהקבוצה לקחה על עצמה שהיא תישא בהוצאה עבור מקום לינה לשחקן בסמוך למגרש, או לא להופיע. אני לא מכיר הרבה עובדים שמקבלים שכר על אף שהם לא מגיעים לעבודה. אני לעזור לך, אתה יודע, בעבר היו שחקנים צדיקים לא פחות מאלה שמשחקים כיום בשבת, אורי מלמיליאן, שמעון מנחם. מצאו פתרונות יצירתיים. אורי מלמיליאן היה נוסע ביום שישי, לן במקום על חשבונו בו היה משחק, הולך ברגל למגרש. שמעון מנחם בזמנים ששיחקו בשבת, לפני כניסת השבת, היה רץ וממהר להתקלח ולנסוע לבית הכנסת. כך שאני לא חושב שצריך לשנות סטטוס קוו בשביל, סליחה שאני אומר את זה, כמה שחקנים, שיש פה עניין של בחירת... זה בדיוק כמה. לא רוצים, לא מתאים להם, אז שיבחרו בדעת, ויעזבו את כולנו במנוחה, ולא ישחקו, לא יבחרו בכדורגל. זה לא עניין של דעת, זה עניין של חוק. החוק הזה הוא חוק סוציאלי וצריך לקיים אותו, ומקיימים אותו בכל המשק באופן שוויוני. עדיין, כדורגל משחקים בשבת, וזה סטטוס קוו שקיים כבר לאורך שנים. אי אפשר לבוא היום. קודם כל תמצאו פתרונות ליום אחר, שכולל בתוכו, יסדיר בתוכו את כל מה שקשור למשחקים של נוער וילדים ושבתות עם קהל ובלי קהל, ואחר כך תעלו את הבעיה. לא, תראה, זה דיון תיאורטי נחמד, אבל לא, מה זה נחמד? יש בג"ץ. לא, אני אומר, זה נחמד, בתכלס אי אפשר. עד שזה לא הגיע לבג"ץ, אלוהים בירך אותי בכישרון. בירך הרבה מאוד שכמותי בכישרון.
אוקיי? אני בטוח שאם המשחקים במדינת ישראל הם בשבת, אף אחד לא כועס עליי שאני עושה את זה. אז למה מישהו... גם אני לא יכולה לעבוד. אז אני איתך, אם אני... הוא לא יכול להגשים את עצמו בענף הכדורגל. אז שיהיו צדיקים גדולים יותר, ושבשליחות של דעת, שלא ישחקו, שיוותרו על המקצוע. זה גם בכדורגל... עורך דין אורי פז, גם מי שרוצה להגיש את פגוש את העיתונות, הוא לא יכול בגלל שזה בשבת. אתה בוחר לך גם את המקצוע, לפי... אנחנו חיים, בגדול אנחנו חיים בכפר גלובלי, שכולנו מודעים להתפתחות ולהתקדמות של העולם המערבי, התפתחות והתקדמות מתמדת, והגיע הזמן שב-2017 יכבדו את האיש. אבל אני רוצה בכל זאת לשאול אותך, נדב. קודם כל, אנחנו יודעים שזה לא אפשרי עכשיו. נכון. אבל אומרים החבר'ה, תתחיל להתארגן לזה. בסך הכל, אנחנו רוצים שהכדורגל יהיה פתוח לכולם. לא רק לשחקנים דתיים, גם לאוהדים דתיים. תראה, קודם כל, בין היתר מדובר על הדרת דתיים. אבל אני לוקח את הדרבי האחרון, שמכבי חיפה מול הפועל חיפה, יום שבת שעבר, שעה 4 בצהריים, 30,000 אנשים. עכשיו, אני כהורה שיש לי בן שמשחק כדורגל, לצורך העניין שדיבר טל על מחלקת הנוער, לא יכול לקחת את הילד שלי אם זה לא בשבת. מתקנים. היום יש לך 260 מגרשי כדורגל במדינה. טוב, אפשר להקים את המתקנים אם מחליטים שזה העניין. כן, אתה יודע, בוא ניקח לדוגמה אחרת. עם כל הכבוד לדתיים, אני מאוד מכבד אותם. איפה החיילים? איפה החיילים שרוצים לבוא ולראות כדורגל? מתי הם יכולים לראות כדורגל? חיילים, אם לא ביום ילדים, שבת. משפחות. יש לך 180,000 חיילים בשירות סדיר. מה איתם? אבל יש דתיים שגם שהם אוהדים כדורגל. הנה, אורי פז, אתה יכול לראות כדורגל? לצערי לא, לצערי לא. אפשר להקליט. כן, בידיים שלהם. אתה יודע, אוהדים, גם לפני שעשו את השינוי הזה בשנת 1975 בכדורסל, כל הדיבורים האלה דיברו בכל רמה והלכו אימים על הציבור. בסופו של יום, מגרשי הכדורסל הם מלאים, וכולם רבים על הכרטיסים ועל המושבים. והם הפסיקו לשחק בשבת משנת 1975. והענף הזה לא קרס, להפך, הענף הזה הלך וצומח. אבל אתה רוצה להשוות בין הכדורסל לכדורגל, זה לא דומה. צריך להבין, רינה, מספר האנשים שאוהדים או צופים כדורגל הוא לא דומה למספר האנשים שצופים כדורסל. הבעיה טמונה בכך שיום המנוחה במדינת ישראל מתנגש עם היום הדתי. ברגע שיום המנוחה, כמו שאמר נדב, הורה לא יכול לצאת ביום עבודה בשעה 1 בצהריים, לקח את הילד שלו מאשדוד, לנסוע לאשקלון למשחק. אז מה, ההורים לא ילכו לעבודה? זה לא סביר. התשתיות, המגרשים, אין את התשתיות. כדורגל משחקים למעלה מ100 שנה במדינת ישראל. עוד לפני כל מדינת ישראל, אך ורק בשבת. ברגע שיום המנוחה משתלב עם יום השבת, יש בעיה. וכמו שאמר נדב, איפה כל אותם החיילים, איפה אותם ההורים וילדים? ילדים, הדרבי בחיפה היה כולו מלא בילדים. ברגע שיועמ"ש שהוא חובש כיפה, כמו מנדלבליט, בא ואומר, אני בעד מדיניות של אי עקיפת המשחקים מיום שבת, אני חושב שזה אומר הכל בעצם. כי הוא מנסה להצדיק את המדיניות של קודמו, זה לא מדיניות שלו מלכתחילה. קודם כל צריך להגיד שהוקמה ועדה שאמורה כן, והוועדה הזאת דווקא אמרה, שאמורה לדון שוב ולמצוא לזה פתרון. שיש מגמה כלל עולמית, אתה מדבר על 2017, מה קורה בעולם המערבי, שיש מגמה כלל עולמית, להעביר את המשחקים לשעות הערב והלילה המאוחרות, כדי לא להכביד על השחקנים בשעות השמש וכו'. זה הרי לא ישים. אנחנו משחקים... יש נטייה כזאת בכל העולם, אין סיבה שזה לא יקרה גם בישראל. זה פשוט לא ישים. בישראל יש 35 מגרשים מוארים במחלקות נוער. נכון. בוא תגיד לי איך אפשר לשחק כדורגל ביום שבת, בימי חול. איך זה יכול לקרות? אין לך תשתיות, קודם כל תמצאו פתרונות לכל היתר. אתה יודע, זה נחמד, הפופוליזם הזה זה נחמד. ואחרי זה לבוא בזכות העתירה שלנו לבג"ץ, השרה מירי רגב הודיעה שהיא תשקיע מאות מיליוני שקלים כדי לפתח את מקרים שאתה זוכר, נגיד, בנבחרת שהייתה התנגשות שהכריחו שחקן להופיע בשבת, לשחק בשבת? לא, שחקן כדורגל, אני בתחילת דרכי יודע שאני משחק בשבת. אני יכול לומר לך ששיחקתי בחו"ל, אוקיי, יש את יום כיפור, אני לא ידעתי על איזה יום זה יצא, וזה יצא לי על יום של משחק, אז אני בחתימת חוזה, התקנתי את הקבוצה שלי, שזה יום קדוש לדת שלנו, ופשוט כתבתי את זה, שביום הקדוש הזה, אני נניח לא אעשה פעילות, אז אם נניח היה לנו משחק באותו יום, אז נשארתי באותו מקום שהיינו משחקים בו, וגם אם הייתי צריך לחזור אחרי זה במהלך יומיים של נסיעה, הייתי עושה את זה. אבל יש פה עניין של זכות בחירה. אבל בארץ היו מקרים כאלה ששחקנים היו התנגשויות? לא, שחקנים ידעו שמשחקים בשבת. אני אתן לך דוגמאות של שני שחקנים שעד להיום הם שומרי מסורת ודתיים. הם מצאו את הפתרונות. אבל יש עכשיו בליגה, נגיד בליגת העל, אני רואה כל פעם שהרבה מהשחקנים עולים לאצטדיון. תאמיני לי שאף אחד... עם התנועה זה בסדר. שתסלחו לי, אבל זה גם קצת עם היד על הראש וכזה, נגיד, עושים איזה סוג של תפילה. אז הם אנשים מאמינים. כן, אבל כשאת מעמידה את האמונה מול השכר, אני רוצה לראות אחד שיוותר על השכר, וילך על העניין של האמונה בלב שלם. זה בדיוק הוא אומר. רינה, יותר מזה, המציאות... זה נראה לך מצב תקין שמישהו צריך לוותר על האמונה שלו? לא, אם יש לך אמונה חזקה יותר, לא, אני אומר שאם יש לך אמונה חזקה יותר
זה פגיעה בזכויות יסוד. אז אני אומר, צריך להפריד דת ומדינה. אם יש לך אמונה גדולה בדת, אז תעזוב את הנושא של כדורגל, כדאי שאתם משחקים, זאת צדיקות. אגב, הרבה משחקים משוחקים בראשון ושני, גם של העדר. וגם בצאת שבת, אגב. למעט מאוד... זה רק 32%, 32% לפי הוועדה. אני רוצה לשאול אותך, מה אתם, המנהלת, מה הולכת לעשות? האם יש מצב שהפוליטיקאים בכל זאת ילכו ויחוקקו את התקנה, או ישנו את החוק לטובת אי אכיפה, נגיד, בתחום הזה של הכדורגל? קודם כל שנבין, יכולים להחליט הפוליטיקאים מה שיחליטו, ואנחנו כמובן נכבד את זה, אין תשתיות. אי אפשר לקיים כדורגל שהוא לא גם בשבת. אמרתי, ברגע שזה משתלב עם יום המנוחה. מעבר לכך, אני נפגשתי השבוע עם שר הרווחה, יחד עם עורך דין בוסי, גיא בוסי, שמלווה אותנו. אנחנו הבנו שהוא, יחד עם ראש הממשלה ושר הדתות, יפעל על מנת לתת היתר ולהסדיר את המצב הזה. טוב, אנחנו נצטרך לחכות ולראות מה קורה עם זה. נראה לי שבכל זאת נמשיך לשחק כדורגל בשבת, בוודאות שזה מה שיקרה. זה גם יהיה נחמד אם יגלו הבנה לגבי אלה שלא יכולים לשחק בשבת, וגם אולי אפילו לתאם את המשחקים בימים. צריך לזכור שיש גם נוצרים ומוסלמים שגם משחקים פה אצלנו כדורגל. לא, גם להם יש בעיות. לא בטוח, לא בטוח. בכל אופן, איך בן מיטלמן שלנו, שכתב בטור שלו, הכדורגל הוא לא רק של כמה שחקנים מליגה לאומית שרוצים לשנות אותו, הוא גם של כולנו האוהדים. תודה רבה לכם, חברים, שבאתם אלינו לאולפן הזה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, ומיד אחריה ראש הממשלה שנעלם